שאם יאמר לו מה מספר הניסיונות הרב ביותר, זה הכל יחד בתוך הסלם. מה, הופיתי אחד כזה, אחד כזה? פתאום המדף מגיע לתחום הרמז הבא. הצופן קיצר, כל אות מוחלפת. לגלות מה. טף. מצאנו. פה גניסייה מזרחית וגניסייה מערבית. קשוחים. רגע, יש עכשיו... פה יש אולי סיכוי לחיים. הצד המערבי של העיר. שיין היה היצוא העיקרי בו עסקו הנבטים. שלושה קדימה עומדים להתפורר, כל קד היה תלמוד חשוב ומעיד על תוכן הקד. אפשר פשוט להסתכל עם פנס. אני כבר מזמן פתרת. שני משמישים. אהבתי. תודה. לא להפיץ. זה הרמז למקום.